שואל אותנו בחור בשם אריק, חייל וטבח בצבא, כך כותב לי, האם פותחן קופסאות ובקבוקים צריך להטביל אותם, והאם צריך להטביל פומפייה? ובכן, פותחן קופסאות שימורים ופותחן בקבוקים פטור מטבילה, כיוון שאינו נוגע במאכל ובמשקה, גם אם נוגע מעט, לא נורא. לגבי פומפייה, פומפייה לריסוק פירות וירקות או גבינה, כן, צריכה טבילה בברכה, ככתב בן איש חי, שנה שנייה פרשת מטות סעיף י"ב, אז זה הדרך, חזק וברוך.